איך אתה צודק? לא משהו פשוט. כלומר, תורת השם. כן. אני לשאול אותך, האם אתה מאמין במה שהם קוראים לזה שהם ברית החדשה? אתה מאמין בספר הזה? כן, הספר הזה, כמובן, צריך ללמוד אותו אה, בעמקות ובעברית, בלשון הקודש, למרות שאין מקום בלשון הקודש, אבל ברגע שמתרגמים מילים לועזיות לעברית, זה כבר מקבל משמעות הרבה יותר עמוקה,